אני רוני סומק, ומתוך האוצר הגדול והנפלא שיש בפרויקט בן יהודה, בחרתי שיר של חיים דחמן ביאליק, "הקיץ גובע". הקיץ גובע מתוך זהב וכתם, ומתוך הארגמן של שלח את הגנים, ושל ערביים המתבוססות בדמן, ומתרוקן הפרדס. רק טיילים יחידים וטיילות יחידות יישאו עינם הנוהה אחרי מעוף האחרונה בשיירות החסידות. ומתייתם הלב. עוד מעט, ויום סגריר על החלון ידפק בדממה. בדקתם נעליכם, טיליתם הדרתכם? צאו, אחינו, תפוחי אדמה. והשיר הנפלא הזה של ביאליק מתחיל בתמונה מאוד מז'ורית, כמו איזה ציור שמן שרואים ארגמן ורואים שקיעה. הוא מצטמצם לתיאור של פרדס מתרוקן ולתיאור של שיירת חסידות, ואז מגיעות שתי שורות מאוד אישיות, הלב מתייתם, וברגע שביאליק גומר להיות משורר לירי, הוא עובר לרשימה של עצות. לקראת אותו חורף שעומד להיות. הוא לוקח פסוק מתוך מסכת שבת של התלמוד, ובמקום להגיד מה צריכה לעשות אישה לקראת ערב שבת, הוא אומר מה צריכים לעשות האנשים לקראת החורף הקרב. בדקתם נעליכם, טיליתם הדרתכם, צאו, הכינו תפוחי אדמה. כאילו אומר המשורר, גמרתי להיות משורר, ועכשיו הנותן לכם את הדברים האמיתיים שיעזרו לכם לעבור את החורף הבא עלינו לטובה.